בוא נפתור שאלה, שאלה מילולית במקבילית, מתוך הספר אפשר גם אחרת, כיתה ת'. אורך צלע המקבילית גדול ב-2 מאורך הגובה לצלע. שטח המקבילית 120 סמר, מהו גובה המקבילית? נעצור רגע. קודם כל, איך מוצאים שטח של מקבילית? צלע כפול גובה לאותה צלע. צלע כפול גובה לאותה צלע. דרך אגב, הגובה הזה הוא גם הגובה לצלע הזו, אפשר. הם אותו דבר. אבל בואו קצת נסביר את זה. שטח מקבילית, כן? זה או, הנה אני מוריד פה גובה לצלע הזו, או שאני יכול להוריד גובה לצלע הזו. ואז אומרים, הצלע הזו כפול הגובה שלה, או הצלע הזו כפול הגובה שלה. אז בואו נסתכל מה אומרים לנו פה. אורך צלע המקבילית גדול בשני סנטימטר מאורך הגובה לצלע הזו. הנה צלע המקבילית, והנה הגובה לצלע הזו, הגובה לצלע הזו. מי יותר גדול? צלע המקבילית גדולה יותר מהגובה. בכמה? ב-2. אז אני אסמן את הגובה ב-X, הנה הגובה לצלע, ולכן הצלע תהיה X ועוד 2, היא גדולה ב-2 מהגובה שלה. אומרים ששטח המקבילית הוא 120. בואו נבטא את השטח. שטח זה גובה כפול צלע. בלי חלקי 2. בסדר? אתם מתרגלים להגיד חלקי 2. זה שווה ל-120. אמרו לי ששטח המקבילית הוא 120. אנחנו נפתור את המשוואה הזו בשתי דרכים. טוב, בואו. בואו נפתח סוגריים קודם כל. יש דברים טכניים שאנחנו עושים אותם אוטומטית. x כפול x זה x בריבוע, x כפול 2 זה 2x, שווה 120. אני אעביר את ה-120 לאגף שני. אוקיי, אני תמיד, דברים כאלה שאני רוצה לפתור, אני משתדל להביא את כל הגורמים לאגף אחד, ואגף ימין יהיה 0. למה? כי בדברים כאלה אנחנו בדרך כלל נפרק את זה לטרינום, ואז אנחנו, קל לנו לראות מה צריך להיות בתוך הסוגריים כדי שהביטוי הזה יהיה 0. בהמשך, רובכם, אם מי שלא למד, ילמד נוסחת שורשים, היא פותרת את המשוואה הזו בעזרת נוסחה, אבל אנחנו כרגע מפרקים את זה על ידי טרינום. מה אומר טרינום? אנחנו צריכים לחפש שני מספרים שהמכפלה שלהם זה מינוס 120, שני מספרים. שאם אני אכפול אותם, אחד בשני אני אקבל מינוס 120, ואם אני אחבר אותם, אני אקבל 2. צריך לחשוב, זה, שימו לב, ההפרש ביניהם הוא 2, אם אני מחבר ביניהם או זה, הם צמודים אחד לשני. ולכן אני אחשוב טוב טוב, אשברו את הראש. הנה, מה אתם אומרים על 12 ו-10? 12 ו-10 זה מסתדר לי. למה? המכפלה זה משהו 120, והסכום 12 פחות 10 או כאלה נותן לי 2. עכשיו אני עושה התאמה עם הסימנים. המכפלה צריכה להיות 120, כלומר אחד מהם צריך להיות שלילי, כדי שאני אקבל מינוס 120. אמרתי המכפלה צריכה להיות מינוס 120, לא 120. הסכום צריך להיות 2, ולכן אני אבחר שמינוס 10 ו-12. המכפלה שלהם תהיה מינוס 120, אבל לעומת זאת, אם אני אחבר 12 ועוד מינוס 10, זה יהיה 2. אז המספרים הם 12 ומינוס 10. מיד אני רושם x ועוד 12, x פחות 10. סגור סוגריים שווה 0. ועכשיו אני שואל את עצמי, מתי הביטוי הזה מתאפס? בשביל זה אני הבאתי את כל המצב למצב כזה, ששווה 0. אפשרות אחת, שימו לב, זה סוגריים כפול סוגריים, זה היתרון בטרינום שאני יכול לפתור משוואה כזו. אני שואל את עצמי, מתי הביטוי הזה יהיה 0? אפשרות אחת שהסוגריים האלה יהיו 0. אם x יהיה מינוס 12, מה נקבל פה? מינוס 12 ועוד 12, זה 0, 0 כפול כל זה, זה 0. אפשרות שנייה, אם x יהיה 10. 10 פחות 10, 0, 0 כפול כל זה, 0. אז קיבלנו שתי תשובות. שתי תשובות מבחינה מתמטית. כדי שהמשוואה הזאת יתאפס, ה-x יכול להיות 10, ה-x יכול להיות מינוס 12. אבל, היות ואנחנו עוסקים בשאלה פרקטית, ו-x מבטא אורך של גובה במקבילית, כמובן אורך של גובה הוא חיובי ולא שלילי, לכן נבחר בתשובה
x שווה 10, והתשובה x מינוס 12, לא רלוונטית לשאלה עצמה, לנתוני השאלה שמדברת על גובה של מקבילית, או צלע של מקבילית, שזה ביטויים חיוביים. ביי, להתראות.